תורת החשמל לחשמלאי מוסמך, פגישה מספר 37. הנושא של הפגישה זה סליל בזרם ישר. הסליל מורכב ממוליך שמלופף על גבי הגרעין. כאשר זורם זרם דרך הסליל, נוצר סביבו שדה מגנטי. הסימון הסכמטי של הסליל הוא ומסומן באות L. היחידות הפיזיקליות של גודל השראות שהסליל גורם הם אנרי, מסומן ב-HY או רק ב-H גדולה. לסליל יש גם השראות עצמית, ולכן לפעמים קוראים לו משרן. כעיקרון, אנחנו מתייחסים לסליל כרכיב אידיאלי, וזה אומר שלמוליך שממנו הוא עשוי אין התנגדות אומית. כאשר המשרן הוא ממשי, כלומר לא אידיאלי, מתייחסים גם להתנגדות האומית של המוליכים, ולכן סרטוטו יכיל את המשרן האידיאלי, והתנגדות פנימית תוצג כנגד בטור למשרן. כאשר הסליל מחובר במעגל זרם ישר, זורם בו זרם לפי חוק אוהם. כלומר, הזרם יהיה שווה ל-E לחלק ל-R total של המעגל. ברגע שמתחיל לזרום זרם בסליל, נוצרים תופעות פיזיקליות שאדם בשם לנץ יצר את החוק שנקרא חוק לנץ, והוא אומר כי אם ננסה לשנות את עוצמת הזרם העובר דרך הסליל, ייווצר על הסליל מתח נגדי כזה שיתנגד לשינוי הזרם דרכו. גודל המתח שייווצר על הסליל יהיה בכיוון מנוגד למתח שרוצה לשנות את הזרם דרך הסליל. כתוצאה מהתנגדות לשינוי הזרם, הסליל אוגר אנרגיה. האנרגיה שנאגרת בסליל היא אנרגיה מגנטית. אנרגיה מגנטית תלויה בעוצמת הזרם הזורם דרך הסליל ובגודל ההשראות של הסליל. גודל האנרגיה בסליל יהיה שווה להשראות L כפול הזרם שעובר דרכו בריבוע לחלק ל-2. אם הסליל יהיה ביחידות אנרי והזרם ביחידות אמפר, נקבל אנרגיה ביחידות ג'אול. נראה עכשיו מה קורה כאשר אנחנו רוצים להעביר זרם ישר דרך הסליל. בשלב א', המתק פתוח ולכן לא זורם זרם דרך הסליל. בשלב ב', אנחנו סוגרים את המפסק. כתוצאה מכך הזרם בסליל רוצה להשתנות על פי חוק אוהם. על פי חוק לנץ, הזרם לא יכול להשתנות, ולכן נוצר מתח על הסליל בגודל המתח שרוצה לשנות את הזרם, כלומר מתח המקור, וכיוונו יהיה הפוך לכיוון מתח המקור. בצורה כזאת לא ישתנה הזרם בסליל. בשלב ד', הסליל מתחיל להיטען באנרגיה מגנטית. כתוצאה מכך, ההתנגדות שלו זרם מתחילה לרדת, ולכן הזרם מתחיל לעלות. זה נעשה כאשר המתח על הסליל מתחיל לרדת ויש הפרש פוטנציאלים בנגד. ברגע שהסליל טעון במלואו, הזרם מגיע לערך המקסימלי לפי חוק אוהם, כלומר E לחלק ל-R, והמתח על הסליל יורד ל-0. כלומר במצב קבוע, אחרי שהסליל טעון, הזרם יהיה E לחלק ל-R. זמן הטעינה של הסליל נקבע לפי גודל ההתנגדות וגודל ההשראות. לכן במעגל R אל טורי, בזרם ישר, קבוע הזמן יהיה שווה לגודל ההשראות L לחלק להתנגדות R. זמן הטעינה בדומה למעגל RC בזרם ישר יהיה שווה לחמש פעמים קבוע זמן טאו. אם המשרן יהיה ביחידות אנרי וההתנגדות ביחידות אום, נקבל זמן טעינה ביחידות שנייה. נסתכל באופיין על ההתנגדות של המשרן.
נוכל לראות כי בזמן ש-T שווה ל-0, ההתנגדות של המשרן תהיה אינסופית. הזרם במקרה זה יהיה שווה ל-0. ההתנגדות לפי חוק קוב שווה למתח חלקי זרם, כלומר מתח של המשרן לחלק לזרם דרכו. המתח של המשרן VL שווה ל-E, ואילו הזרם דרכו הוא 0, ולכן ההתנגדות שלו ברגע T שווה ל-0 תהיה שווה למתח של המשרן לחלק ל-0, וזה נותן לנו התנגדות אינסופית, כלומר נתק. בגמר התהליך, בזמן שהסליל כבר טעון במלואו, כלומר הוא נמצא בגמר הטעינה, נקבל כי ההתנגדות של המשרן תהיה 0. נראית זאת לפי חוק קום, ההתנגדות שווה למתח של המשרן חלקי הזרם דרכו, כלומר VL לחלק ל-IL. בגמר התהליך, המתח של המשרן הוא 0 וולט, והזרם הוא על פי חוק קום, IL, נקבל התנגדות של 0 אום, כלומר המשרן בגמר התהליך של הטעינה מהווה קצר. מכאן נוכל להשיג שתי תופעות הנובעות מטעינת המשרן בזרם ישר. התופעה הראשונה היא שההתנגדות של המשרן תלויה בטעינה שלו ומשתנה בהתנגדות מאינסוף עד להתנגדות 0 בגמר תהליך הטעינה. כמו כן אפשר לראות לפי האופיין שהזרם בזמן הטעינה מופיע אחרי הופעת המתח, כלומר הזרם מפגר אחרי המתח. לעתים יש לנו צורך לחבר משרנים בחיבור טורי, מקבילי ומעורב. בחיבור משרנים בטור יש לנו שרשרת של משרנים L1, L2, L3 וכן הלאה כמספר המשרנים. חיבור משרנים בטור יוצר סליל גדול יותר, ולכן כאשר מחברים שני סלילים בטור L1 ו-L2 ייווצר לנו סליל שווה ערך בגודל של L total, ולכן השראות הכללית L total תהיה שווה לסכום המשרנים L1 ועוד L2 ועוד כמספר המשרנים המחוברים בטור. כאשר מחברים משרנים במקביל, שני הדקים של כל משרן מחובר לשני הדקים של משרן לידו. כלומר יש לנו L1 מקביל ל-L2 מקביל ל-L3 וכן הלאה כמספר המשרנים. חיבור משרנים במקביל מחושב בדומה לחיבור נגדים במקביל, כלומר 1 חלקי L total שווה ל-1 חלקי L1 ועוד 1 חלקי L2 וכן הלאה. נפתור עכשיו דף תרגילים בנושא השראות בזרם ישר.